כתוב בנביא איוב, כחומר עשיתני, הלא כחלב תתיכני, כגבינה תקביאני, אור ובשר תלבישני, עצמות וגידין תסורכני, חיים וחסד עשית עמדי, פקודתך שמרה רוחי. פסוק יפהפה. אומר המלבים, מה זה כגבינה תקביאני? הזרע הוא קופה בבטן של האמא, והוולד הוא נוצר מהטיפה המובחרת ביותר, שהיא נבררת כמו גבינה ממיץ חלב. הקדוש ברוך הוא לוקח את הטיפה הכי מובחרת, ואת כל השאר הוא זורק. וגם מהטיפה הזאת הוא לוקח את הזירון הכי בריא כדי להוציא ממנו תינוק. פלא פלאים. חיים וחסד עשית עמדי. החיים שנתת לי בראשית הווייתי, בעת היצירה, זה מצד החסד. ועדיין לא היה לי שום זכות להיות נברא ומתקיים. למה, מאיזה זכות אתה מתקיים? חסד של בורא עולם. אז שילמתי משהו? שום דבר. פקודתך שמרה רוחי. שמה? שהרוח שלי לא יצא מן הגוף, שהייתי בבטן של אמא שלי. כמה חסדים עושה איתנו הקדוש ברוך הוא שאנחנו תינוקות? כי בדרך הטבע אי אפשר לקלוא רוח בבטן מלאה פסולת. ואיך התינוק נושם? הרי הפה שלו סתום. ואיך מתקיים בלי נשימה? כל זה רק בפקודת השם. פלא פלאים. על זה אומר רבנו בחיה, אם אדם יזכור ויחשוב רק רגע, הלא אתה מבטיחים מבטן, ממעי, מי אתה גוזי? מי הוציא אותם מהבטן של אמא שלי? על מי בטחתי כשהייתי בבטן של אמא שלי שאני אצא ולא יקרה לי משהו תוך כדי הלידה, שלא יחסר חמצן, הכל יזרום כמו שצריך? איך אני אעבור את הפתח הצר הזה ואז אני אקרא, מן המצר קראתי יען, אני במרחביה? הלא אתה מבטיחים מבטן. הקדוש ברוך הוא שומר עליי, אם תזכור מי דאג לך מתחילת יצירתך, על מי שמחת שהחלב יהיה לך טעים ומתוק, שאתה תוכל לשתות אותו, ושיטפלו בך, ושיחליפו לך טיטולים, אז אתה תזכור מי זה בורא עולם. הקדוש ברוך הוא נותן את התינוק לחן וחסד ורחמים. בעיני מי? בעיני ההורים, שירחמו עליו, ויטפלו בו, ויואבו בו, שלא ימעשו בו. הכניס בהם אהבה פנימית לתינוק. יש תינוק בחיין, כל היום מוכר, וואה, לא נותן לך לישון, איך אתה שורד את זה? כולנו יודעים וצוחקים והכל, ובכל זאת אתה אוהב אותו. מי נתן לנו את הכוח של אהבה? קדוש ברוך הוא. לך הורה, לא היה לך כוח, כמה הוא בוכה זה? נו, משגע אותם. בכל מצב אנחנו אוהבים את התינוק. האמא מוותרת על האוכל שלה, לא אוכלת ארוחת ערב, גם לפעמים גם לא ארוחת בוקר. יותר חשוב לה שהתינוק יאכל, והיא שומרת עליו מכל נזק. מי הכניס להורים את כל הדברים האלה בלב? זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הכניס להם את הכל בלב, הכל בפקודת השם. אומר רבנו בחיה, שאחד החסדים שעושה הקדוש ברוך הוא עם התינוק, זה הבכי. מה התועלת בבכי? אלא שירו חכמי הרופאים שכמה שיבכה יותר, הוא יהיה בריא יותר. למה? כי יש במוח של התינוק לך, שאם היא תישאר כמו שהיא, היא תגרום נזק חמור לילד. וכשהתינוק הוא בוכה, הבכי שלו ממיסת לך כדי שהיא לא תזיק לו, והוא יהיה בריא בגופו. מי עשה את כל זה? בורא עולם. עוד פלא, שהתינוק נולד עם כל האיברים שלו בשלמות חוץ מהשיניים שלו. למה תינוק נולד בלי שיניים? תראו איך הקדוש ברוך הוא בורא את הכל בחוכמה. כי בורא עולם ריחם על האמא. תארו לעצמכם, היא צריכה להעניק אותו והוא עם שיניים. וואי וואי וואי, הלך על האמא, היא תסבול. אין שיניים. בזמן היניקה אין שיניים. שלא יהיה לך שיניים. ורק לקראת הגמילה מהענקה, פתאום צומחות לו אבנים שדומות לשיניים חותכות ותוכנות, כל אחת במקום שלה ובזמן שלה. ולא ראינו תינוק שנולד עם שיניים בידיים או ברגליים שלה. שום דבר. מי ברא את כל זה? הקדוש ברוך הוא. וברוב רחמיו של הבורא, בגיל 5 נופלים השיניים שנקראות שיני חלב, הן נופלות לאט לאט, אחת נופלת, אחת צומחת, שלא יימנע ממנו אוכל. מה, אם הכל ייפול, איך הוא יאכל? ככה בורא עולם עושה את הכל בטוב, בחסד, בסבלנות וברחמים. אז אומר רבנו בחיה, אתה רוצה לדעת מי זה בורא עולם? אל תלך רחוק, אל תפתח ספר אפילו. תסתכל איך אתה גדלת, תסתכל איך התינוק נולד, גדל וצומח, ותבין מי ברא כל אלה, ותתחבר לקדוש ברוך הוא, ותתחבר אליו חזק במידת הביטחון.